שמחתי לשמוע, ברוך השם, התחזקותכם, אבל בד בבד, מי שמכיר את הדרך של ההתחזקות, בוודאי שמגיעים קשיים. הכתוב אומר, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, מי יעלה בהר השם. לרדת תמיד קל, לעלות זה קשה. העניין הוא שתמיד אחרי שיש לאדם איזו התחזקות וכו', היצר הרע רוצה שני דברים. דבר ראשון, שאדם יתחרט על זה. ודבר שני, שאדם לא ימשיך בזה. כשאדם מתחרט על המעשה הטוב שהוא עושה, כי פתאום הוא רואה שיש קשרים, פתאום הוא רואה שיש דברים, אז הוא אומר, רגע, מה אני? אני הכי צדיק, אני הכי צדיקה, כל המשפחה שלי כופרים, כולם אוכלים לא כשר, מחללים שבת, ואני הכי סובלת, ואני הכי קשה, קשה לי וכו' וכו'. זה בדיוק הנקודה שהיצר רוצה לעשות הקשיים הללו, שנתחרט על זה. ושהדבר השני, שלא נמשיך בזה. אבל יש דבר נוסף. והדבר הנוסף הזה זה בעצם הנושא הזה של הכפרת עוונות. הרי הכפרת עוונות, כל אדם יש לו עוונות, אין צדיק שעשה טוב ולא יחטא. וכיוון שאין צדיק שעשה טוב ולא יחטא, אז הבעיה הקשה היא איך אנחנו מחפרים על העוונות. במקום לקבל את עונשי הגיהנום לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא את מי שהוא אוהב, הוא נותן כאן בעולם הזה את הדבר הגדול ביותר. מתנות של איסורים. פה ושם איסורים קטנים, פה ושם איזו הרגשה שכאילו שכחו אותך או אותך, בגלל שהתחזקת וכדומה. אז בשעה שיש את ההזדמנויות הללו, את המתנות כאלו מקדוש ברוך הוא, צריך לשמוח מאוד מאוד שהקדוש ברוך הוא מחפר לנו את זה, בדברים טובים כאלה ואחרים. פה קשיים בעבודה, פה לפעמים קשיים עם הבעל, פה לפעמים קשיים במשפחה, וכו' וכו', ולא חלילה ליפול לעצבות, כי זה המתנות הגדולות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, יותר מכל. ולכן, בנקודה הזאת צריך להמשיך הלאה להתפונן להשם. כמובן, יש לנו כלל לא טוב להיות האדם לבדו. ואם למשל האישה חזרה לבד, ובעלה לא איתה, והמשפחה לא איתה, וכולם נגדה וכו', אז צריך לחשוב איך מכניסים שמחה לתוך החיים, כי בעצבות קשה מאוד לעבוד את השם, אם בכלל. וצריך לבוא ולבדוק כל הזמן איך להתחבר לקהילה טובה, לחברות טובות שעובדות את השם, ושמה שמעניין אותם, זה איך לבוא ולהתקרב להשם, אבל אם יש חלילה קשיים ועניינים וביזיונות, אם זה מהבעל, אם זה מהילדים, שחושבים שפתאום נהיית פנאטית, תדעי לך שהדרך שלך מגנה עליהם. קדוש ברוך הוא, משהו לא מעניש על החילולי שבת ועל כל החורבנות שהם עושים, זה בזכות שאת בבית, את הצ'אנס שלהם, את המזוזה שלהם, את ההצלה שלהם, ולכן כל הצניעות, כל ההתחזקות, כל הכיסוי ראש, כל דבר, אפילו אם הם חלילה פוגעים והם משפילים והם מבזים ונלחמים, תדעי שאת זו חבל הצלתם. חוץ מזה שאת מצילה את עצמך, את מצילה את כל הסובבים, כל אלו שאת אוהבת, ולא להפסיק להתפלל עליהם, לא להפסיק לעשות בשבילם דברים, ושהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם ויפתח להם את הלב להכיר את התורה, להכיר את המצוות, לאהוב את התורה, לאהוב את המצוות, וחשוב מאוד כל הזמן לבוא וללמוד ולהתחזק בעניינים של תורה ומצוות יראת שמיים. יש כל ערב שיעור שאנחנו עושים בין 10 ל-12 בלילה, יש שיעורים חוזרים, זה ביוטיוב או בכל המקומות הללו, אפשר לרשום הרב אפרים כחלון, כל נושא שיש שם שמחזק, כמובן אפשר לשלוח תמיד שאלות ותשובות שאנחנו משתדלים לענות על הכל, אבל החשיבות היא שכל הזמן לבוא ולתדלק במטען רוחני, כי ללא זה נופלים ומתרסקים, במיוחד שכל האלו שסובבים אותך זה כאלה או שנפלו או שנופלים או שלצערנו מעולם לא עלו כדי ליפול. ובעזרת השם, השם עמכם גיבורי החיל, גיבורי החיל זה אלו שבאים ועולים ומתעלים בתורה, במצוות, בקדושה, ביהדות, בתארת משפחה, ומי שזוכה או זוכה, בלי ספק, חוץ מקירוב הגאולה, היא מקרבת את הגאולה הפרטית שלה, ואת הגאולה הכללית של כלל ישראל, ומצילה את עם ישראל מהרבה אסונות, מהרבה פיגועים, מהרבה חורבנות, מהרבה דברים, ולכן לא ליפול ולא להיכשל ולא לחשוב כל מיני מחשבות שיכולים להרחיק, ולחשוב איך אנחנו באים ומסדרים את זה בצורה הטובה ביותר, למצוא חברות טובות ומועילות, אמן כן יהי רצון.
אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.